טוב, בסוף מסכת מועד קטן כתוב שהאדם שנפרד מחברו, אל יפרד ממנו לך בשלום, אלא לך לשלום. מאיפה למדים את זה? ממשה ויתרו. כשנפרדו אחד מן השני, נאמר, לך לשלום, ואז באמת משה מברך את יתרו, עליו ונתעלה והגיע לגדולה. לעומת זאת, כשדוד נפרד מאבשלום בנו, לך בשלום, ככה כתוב, יודעים מה קרה לו בסוף. נתלה על העץ ככה תוך כדי התנועה עם הסוס. יש איזו סתירה שמתעוררת שאנחנו קוראים בפרשת ויצא יעקב. יעקב פונה לקדוש ברוך הוא, אם ייתן לבגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי. לכאורה יעקב אבינו מאחל לעצמו איזה משהו שיקרה לו משהו לא טוב. אז מה, איך ליישבים את הקושייה? אז את זה שמעתי מהרב שוורץ את הרעיון הזה, שאומר דבר כזה, אם נסתכל על שתי האותיות ב' ול', האות ב', כשאנחנו נסתכל עליה באופן גרפי, יכולה להמשיך לכיוונים האלה באופן סטטי. ולעומת זאת, האות ל', השאיפה שלה תמיד עלות למעלה. התירוץ פה אומר דבר כזה. מה זה? יעקב אבינו אומר דבר כזה, אני יודע שאני הולך עכשיו לקראת הבית של לבן, שכולו גניבה, רשע, רמה, עם כל המדרשים היהודיים על לבן. אני מבקש ממך, הקדוש ברוך הוא, ושבתי בשלום, כשנסיים את כל התקופה אצל לבן, ושבתי בשלום, אני רוצה לפחות לחזור במצב הרוחני שלי כרגע. אם לא להתקלקל, לפחות על מה שנמצא בו כרגע. אז אנחנו צריכים באמת לשאול, וגם אני מאחל לכל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו נהיה בשאיפה שהאות ל', תמיד נשאף למעלה, בכל דבר, בכל תהליך שאנחנו עוסקים בצבא ובאזרחות, שתמיד נשאף לעלות למעלה מבחינת האות ל'. תודה רבה.